אופס, אתם פה. טוב חברים שלי, אז מה המצב? הגעתם לעוד סרטון בערוץ של מוכתר. טוב, אז אני ישבתי בבית, ישבתי וחשבתי ולא ידעתי מה לעשות. מה יכול להיות? פתאום, ההורים שחזרו מחו"ל. אז החלטתי לעשות לכם סרטון מגניב. סרטון על משהו שאני באמת אוהב, שאני באמת מתחבר אליו. בגדים. אני יכול על בגדים. אז בואו תראו איזה בגדים ההורים שלי קנו לי מחו"ל. המחירים ביוון הם ממש נמוכים, ככה שאני יכול להראות לכם, יש לי פה ג'ינס שהם קנו לי, שהמחיר שם לג'ינס זה 9 אירו בלבד. 9 אירו, זה יוצא היום 40 שקלים. מה זה 40 שקל? זה מטורף. טוב, אז הג'ינס הראשון שאתם רואים הוא ג'ינס קצר. אני ממש אוהב את הגוון שלו, הוא כחול לבן בהיר. ואפשר ללכת איתו לכל מקום, לים או לכל מקום אחר. פשוט ליהנות איתו. ג'ינס מספר 2. אז הג'ינס מספר 2 שאני אראה לכם זה אותו סוג של ג'ינס, אותו גזרה של ג'ינס, שהיא גם סלים פיט, אם אתם רואים, והוא רק בגזרה יותר ארוכה. טוב, אז הג'ינס הזה הוא ג'ינס פשוט ליציאות, יש לו 2 קרעים בצדי הברכיים, הוא ממש נוח להליכה, והוא לא צמוד על הגוף, והסטייל שבו הוא לקפל את החלק התחתון. טוב, אז בואו ננסה ללבוש את זה. אני מנסה. טוב, אז הגזרה של הג'ינס הזה היא גזרה סקיני פיט. סקיני פיט זה אומר שברגליים היא קצרה מאוד ברגליים, ופה היא טיפה יותר ארוכה. זה ג'ינס שהוא לא מחטב והוא נראה מאוד טוב. הג'ינס הזה פשוט מושלם, הגוון שלו ממש יפה, כחול ולבן, אני מאוד אוהב אותו. טוב חברים, אז הפעם אני רוצה להראות לכם וסט. וסט פשוט מדהים. הווסט הזה, שנייה, אראה לכם אותו, זה נפל. טוב, כמו שאתם רואים, אני מידה שמאל. אז הנה הווסט הוא בצבע כחול, הוא נראה פשוט מדהים. הווסט הזה זוהר על הגוף, הוא נראה פשוט וואו. יש לו בד כתיפתי מאחורה, זה ממש נוח לגוף. הוא נדבק על הגוף, ופשוט ממש נהנים ללבוש אותו. בנוסף, הסטייל שלו הוא פשוט להיות בודד, להיות על חולצה קצרה או ארוכה. החולצה הבאה שנראה לכם זה חולצה יוונית אמיתית, סטייל אמיתי. אין עליה הסטייל הזה, סטייל של יוונים, וזה אחלה חולצה. ההורים שלי ראו את זה, נדלקו על זה ואמרו ישר אנחנו קונים את זה לבן שלנו. מה שאני מציע בחולצה הזאת הוא לקפל את השרוולים, זה נראה בהרבה יותר אלגנטי. החלק העליון בחולצה הוא מכופתר, אבל הכי חשוב שיש קפוצ'ון. וואו, איזה פדיח, אתם לא מאמינים, פשוט תראו, הג'ינס הזה ממש גדול עליי. מעבר למה שאני חשבתי, אבל הוא יפה בטירוף. פשוט אני לא יודע מה לעשות, זה ממש מבאס אותי. טוב חברים שלי, אני רוצה לאתגר את עצמי, אני רוצה להגיע ל-40 לייקים, בסך הכל 40 לייקים, תודה רבה שצפיתם בי, תירשמו כמנוי, תסתכלו בלוג קודם, תעשו לי לייק למטה, תודה רבה לכם שצפיתם בי. עד כאן, אני הייתי אז מוכתר, ואנחנו ניפגש בבלוג הבא.